אם אנחנו פועלים לפי שיטה, אם אנחנו יודעים מה אנחנו צריכים לעשות, עסק זה לא דבר מסובך. אנחנו כל הזמן צריכים להיות up to date. תהיו כל הזמן 10 צעדים לפני הקהל שלכם. Know, like, trust, לתת ערך, לגרום לאנשים להכיר אותך. אצלנו אתם לומדים איך להיות הכי הכי מצליחים במה שאתם עושים. אם אנשים לא מכירים אתכם, הם לא קונים מכם. ככה זה מתחיל ונגמר. אני יודעת מה זה שנורא בא לכם שזה יצליח, ואין לכם מי ללמוד ממנו, ואין לכם מי לשאוף ממנו השראה. אתם פה כי אתם באתם ללמוד איך לעשות את זה בענק, עם שיטה שעובדת.